בבקשה, אדוני. בוקר טוב. דבר. בבקשה, בבקשה, סליחה. דבר. דבר, גם שני. דבר. אתה תשב, אז אנחנו נשמע אותך. אני יודע. אבל אני חייב קודם כל לעשות... בבקשה. יש לי כאן שתי תמונות על החולצה. אחת בשחור. תזיז בבקשה את הטאג הצידה, הוא מפריע לנו. שמדגיש את היום השחור בשביעי באוקטובר. זאת מעיין. מעיין שלנו, שנרצחה בשביעי באוקטובר בנחל עוז, בידי המחבלים. מרצחים מפלגות מפלצות החמאס. בהחלט. באדום זה צחי, אבא שלה, שמאיה נרצחה, והוא ניסה איכשהו להחיות אותה ללא הצלחה, כי הכדור חדר לראשה. וכל זה בביתם בנחל עוז. מאיה נרצחה ביחד עם עוד 1,200 ילדים, נשים, זקנים, גברים וחיילים על ידי מחבלי חמאס ובראשם יחיא סינואר. וכל זה במימון ראש ממשלה מושחת וחבורת קיצוניים משיחיים שבמשך שנים פיתמו את הנחש שנקרא חמאס. אני מאשים אתכם בשואה בסדר גודל תנכי שמוטטתם על עם ישראל. אתה ביבי ואתם ממציאה קונספציה מטורפת שהנחלתם אותה לכל הרבדים בצבא ובעם, תזכרו לדיראון עולם כמי שהביא ליום הנורא ביותר על עם ישראל. תזכרו לעולם כמחריבי העוטף, ערים, עיירות, מושבים וקיבוצים. אני מאשים אתכם בבגידה ובהפרת הקוד הקדוש של שמירת ביטחון תושבי העוטף על ידי המדינה. אני מאשים אתכם בחורבן הכלכלה, בחורבן ביטחון הפנים, בחורבן מדיניות החוץ וההסברה. אני מאשים אתכם בהשנאת המדינה על ידי העולם. ואנחנו העם נבוא חשבון עם מי שעשה והיה לו חלק באסון הזה. אתם ורק אתם תוכלו לשנות את התמונה. סלקו את המטרד שנקרא בנימין נתניהו, ואיתו את שני הליצנים המשיחיים שסוחטתי ממנו את טיפת האוויר האחרונה מראותיו. ותראו שהכל מסתדר. בשולכם זה איש אחד, וממול זאת מדינה שלמה. 134 חטופות וחטופים חיים ומתים, 178 ימים ולילות במנהרות התופת של החמאס. 16 נשים עוברות את הגיהנום הסדיסטי שמפלצות החמאס יכולים להמציא, ואני רק שאלה. אם זו הייתה הבת שלכם, הבת שלך, אחותך, אחיך. סלקו איש אחד ועם שלם ינשום לרווחה. תודה רבה לך. אני רוצה לדבר. בבקשה, גברתי. לי קוראים איילה מצגר. חמי, יורם מצגר, נמצא בעזה בן 80, ואני לא אדבר עליו היום. אני לא יודעת מה קורה איתו. יש סיכוי שהוא מת, יש סיכוי שהוא חי, אין לי מושג. הבאתי היום את נדב פופולבול מנירים, אני לא מכירה אותו. אני רק אגיד שכשפניתי לאחותו להצטרף אליי, אז היא אמרה לי שהיא לא יכולה, והיא ממש ממש מצטערת. אין לה אף קרוב משפחה בישראל שיכול להצטרף אליי. אבא נרצח. אחי הנרצח, אמא חזרה מהשבי, והיא עסוקה בלטפל באמא. זהו, זאת התמונה. עכשיו, אני מצטרפת לכל מה שנאמר פה, ואני אגיד רק דבר אחד. אני רוצה שתיקחו את עצמכם עוד 10 שנים קדימה. אתם נבחרי הציבור שלנו. עוד 10 שנים קדימה, כשהנכדים שלכם והילדים שלכם יכתבו את עבודת השורשים. מה יהיה כתוב שם, באיזה צד בהיסטוריה אתם רוצים להיזכר?
באיזה צד בהיסטוריה אתם, כנסת ישראל, ה-25 אם אני לא טועה, רוצים להיזכר בתור זאת שהחזירה 134 ארונות, כי שם באמת המחיר יהיה מאוד נמוך, לא יהיה מחיר. וכנראה שנתניהו מחכה לאותה נקודה, כי הוא יודע לחכות. וזהו ממש טוב, בלדחות. או שאתם רוצים להיות בצד הנכון, זה שהזיז אותו, ויש לכם כל מיני כלים. אני חצי שנה כבר מתעסקת, כמעט חצי שנה, בפוליטיקה, אני עוד לא פוליטיקאית מדופלמת, אתם אמורים לעשות את זה יותר טוב ממני. תעשו את העבודה שלכם, אתם נבחרי הציבור שלי, ותזיזו אותו. תזיזו אותו מהשלטון, כי כל המטרה שלו זה לשמור על הכיסא. תדאגו, תדאגו לחיילים שנמצאים שם, שממשיכים למות, תדאגו לחטופים שיחזרו הביתה. וזה יירשם בהיסטוריה, וזה יירשם על שמכם. תודה רבה. אפשר לדבר? בבקשה. 134 חטופים בשבי חמאס, כבר חצי שנה. הייתם צריכים להחזיר אותם אתמול. 134 חצי שנה. אתם יודעים מה זה חצי שנה? זה לא יום ולא יומיים. נשים וגברים נאנסים במנהרות חמאס. זה רוצח אכזר שלא הכרנו. הילדה שלנו הייתה במסיבה בנובה. נחטפה על ידי מחבלים נאצים ונרצחה בשבי חמאס. נרצחה בצורה אכזרית ביותר. אכזרית ביותר. אני לא רוצה אפילו להיכנס לפרטים. אפילו בגופה הם מתעללים. אז תבינו עם מי יש לנו עסק. אני שומעת פה ושם כל מיני עסקאות שמתגבשות. אני שומעת להחזיר 40. אני שומעת להחזיר... כל פעם זה משהו אחר, וכל פעם משהו אחר שנופל. פעם אומרים לנו עסקה כללית, פעם אומרים לנו עסקה הומניטרית. אני בעד להחזיר חיים. אבל אני דורשת, לא מבקשת, דורשת, שיהיה ברור, אני דורשת את הבת שלנו לקבורה. למה אני דורשת? אני אגיד לך למה. כי אתם מסתכלים עליה כעל גופה. זו לא גופה. זה היהלום של בקטר בשבילנו. אנחנו רוצים אותה הביתה. אנחנו רוצים לקבור אותה. לא נשאר ממנה הרבה. זה ברור. וזה צריך להיות ברור לכולם. אני אדרוש אותה בטוב. אם לא ילך בטוב, ילך בעוד יותר רע. אני לא אבטר. זו גופה שאתם קוראים לה גופה. זו ענבר שלנו. זו מלח הארץ. אחי... אחי, גוסס נפשית. אתם יוצאים לפגרה. תצאו לפגרה, תהנו. תשאירו אותנו להתפגר. להתפגר תשאירו אותנו, כן, כן. תשאירו אותנו עם הכאב שלנו. לא מספיק נרצחו בגלל רשלנות של מדינת ישראל. זה לא מספיק. תמשיכו לסובב את הסכין עוד. אני רוצה עוד להוסיף עוד מילה אחת, בבקשה. חצי מדינה, חצי עם במדינת ישראל משוכנע שיש מלחמה צודקת עכשיו. אני לא מדברת על הצדק, שחייבים להמשיך אותה. זו אחת הדרכים, אם נחשב את זה נכון ונעצור שם, זו אחד הצעדים להחזיר אותם הביתה. הגיע הזמן להבין, אני גרה שם, אני גרה ליד אשקלון. המלחמה מנוהלת. מדינת ישראל לא בשום מלחמת קיום. עם ישראל חזק, צהל חזק. אז מה עם החטופים? שכחנו? הרי אפשר לדשדש במלחמה הזאת עוד 10 שנים. כמה זמן? זה עליכם, חברי הכנסת שיושבים פה. זה עליכם בלבד.
עוד מישהו, בבקשה. תודה ליושב ראש, חבר הכנסת מיקי לוי, ולחברי הכנסת האחרים שנוכחים פה, מכמה מסיעות הבית. לא כולם נוכחים. אבל אני פונה מכאן לכל מי שנמצא, לכל חברי הבית, לרן ארז, שעושה תפקיד ציבורי, דיברתי איתו קודם. לכל אחד מכאן הוא אזרח של המדינה, ויש אזרחי מדינה שאנשים מכינים את עצמם שבחג החירות, חוץ מכיסא לאליהו, ישאירו לאזרחים שלמעלה מחצי שנה יחגגו במרכאות את חג החירות. איזה חירות? איזה מעבדות לחירות? עכשיו אני רוצה לתקן משהו שאיילה אמרה וחנה אמרה, רוצים להביא לקבורה. אז אני רוצה לספר לכם ולהציג משהו על הגב של החולצה שלי. חברים של רון ארד, אני רוצה להזכיר חבר אחר, דני וייס, חבר יקר, בן משמר העמק, חלל צה"ל. דני נהרג בהתנגשות מטוסים מעל הים. יש לו מצבה במשמר העמק. חלל צה"ל שמקום קבורתו לא נודע. זה קרה לפני אירוע רון ארד. אבל יש מצבה, וכולם יודעים שהוא חלל, כי לא נמצאו שרידיו בים. הוא חלל. יש עליו מצבה. רון ארד, באוקטובר 86, ב-16 באוקטובר, נפל בשבי. היה אפשר לחלץ אותו, היה עסקה, חיכו להזדמנות. ההזדמנות הוחמצה, ורון ארד בחזקת נעדר. איילה וחנה דיברו על קבורה. משפחת גולדין ומשפחת שאול רוצות לקבור את יקיריהן וממתינות לזה ונלחמות על כך כבר שנים. אני מדבר על אסון עוד יותר נורא מזה. כמה עשרות מקרים של רון ארד כאלה, שיהיו משפחות, משפחת ביבס, חס וחלילה על כולנו, על כל אחד מאיתנו, לא רק על נבחרי הציבור, על כל אזרח במדינה, לא יוכל לחיות עם עצמו, עם משפחתו, עם ילדיו, עם חבריו, עם לדעת שחס וחלילה כמה עשרות אנשים נעלמו לעד, ואב לא ידע אם ביתו הוברחה לאיראן והיא חיה אי שם בצינוק. לא יהיה מידע אפילו, תהיה בחזקת נעדרת, וכל זאת על בסיס רשלנות פושעת של המדינה בראשות העומד בראשה, שמשוויץ לנו עם סלוגנים של ניצחון מוחלט. אין דבר כזה. במלחמת העולם השנייה הניצחון מוחלט על יפן. מאז לא היה אף ניצחון מוחלט, כולל ביום כיפור שהופתענו ושילמנו למעלה מ-2600 חללים. ניצחון לא יהיה פה, ובוודאי לא ניצחון מוחלט. והשלט הזה, ניצחון מוחלט שווה 134 חטופים, הוא לא נכון. זה סלוגן לא נכון, אני מתנגד לו. ניצחון מוחלט לא יהיה פה. זה שטות של אותו שקרן שמנהיג אותנו ותופס גם את האנשים של הקואליציה. תופס אותם, אני לא רוצה להגיד איפה. על כסאם, ואתם שותפים לדבר עבירה. עומדים על דם רעינו. לא יהיה לנו תקומה אם נאפשר להשתוללות הזאת של סלוגנים של ניצחון מוחלט, של לשלוח את המשלחת ולהחזיר אותה, של לאפשר מצב שהמדינה לא עשתה את המקסימום כדי להחזיר את כולם. נעדרי מלחמת יום כיפור, המדינה עד היום, 50 שנה אחרי זה, ממשיכה לנסות לחפש אותם, היא עושה ומנסה את המקסימום. זו מלחמה נוראית. יש חללים שמקום קבורתם לא נמצא, לא מוצאים אותם. אבל אם זה יהיה על סמך התרשלות ובגלל שיקולים פוליטיים וסלוגנים מטומטמים כמו ניצחון מוחלט, דמם בראשנו, בראש כל אחד מאיתנו, לא רק של נתניהו, של כל אחד שמאפשר לו, אם הוא מהקואליציה או מהאופוזיציה, שלא עוצר את זה. ואתמול התייצבתם, ותודה רבה לכם שהתייצבתם יחד איתנו, כדי לקרוא לו הפעם בצורה נחושה, כמו שאיילה אמרה במוצאי שבת. די, לך. אתה מפקיר אותנו, את הנעדרים שלנו, את החטופים, ואת כל המדינה הזאת. לך, תוליכו אותו, תצילו את המדינה שלנו. תודה. אני אשת חינוך. אני לא יודעת איפה אני שמה את עצמי ביום השואה הקרוב. אני אמורה להכין טקס. לא יודעת, חייבת להגיד, ואני גם לא שרה, כבר לא מצליחה לשיר את התקווה כבר חצי שנה. זה המצב, זה הכל. אני יכולה להוסיף משפט קטן. עוד מעט יום הזיכרון לחיילים ולפעולות האיבה. אני מתלבטת איפה להדליק נר.
חשבתי אולי להדליק אותו מעבר לכביש, כי אין לי קבר. אחר כך חשבתי אולי אני אדליק אותו פה על יד הבוטקה. מה אתה אומר, כבוד היושב ראש? איפה אתה מציע לי להדליק את הנר? כי אין לנו קבר. אני לא כל כך יצירתית, אולי אתה יותר יצירתי ממני. לדבר? כן, בבקשה. שלום. סתם מתנצלות על האיחור. אני איילת, אני דודה של עידן שטיבי, אני אחות של אמא שלו. אז באתי פה בכובע הזה, בין השאר אני גם מחנכת, י"ב, מורה לאנגלית. הבת שלי תלמידת י"א, יעל. בדודה של עידן, באנו פה כדי להשמיע את הקול של עידן, של המשפחה. עידן הגיע לנובה, 6:30 בבוקר. האמת היא שאפילו לא הלך למסיבה, הלך לצלם חברים שלו, אחד שעשתה שיעור יוגה ואחד שעשה סשן מוזיקלי. הוא בא, צילם, לא, עוד לא צילם, רק הגיע, ואז התחיל כל התופת. כדי לעזור לחברים שהיו שם כבר פחות קשירים לנהיגה, לקח את כולם, לקח עוד שני חברים ברכב וניסה לברוח. אבל מתוך סיור בעוטף שהיה לנו למשפחה לפני שבועיים, הבנתי שלא, כמעט לא היה מנוס משם. ממש צבעו עליהם, הוא ניסה להתחמק, נתקע בעץ. אנחנו יודעים מי שהיה איתו ברכב נהרג, שניים. אנחנו יודעים שעידן וגיא אילוז הסתתרו, עידן פצוע. את זה אנחנו יודעים. מעבר לזה אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים שהוא חטוף בעזה, שהוא פצוע, וזהו. ובאמת, הניתוח שלי של כל מה שקרה פה זה באמת יוהרה ברמות של דרגים, לא רק ברמת אמן, יוהרה שהשתרשה לצערי לא בעם שלנו, לא בעם המדהים שלנו, אבל בהנהגה. ואנחנו חייבים, אתם פה נראים לאנשים מכובדים וטובים, חייבים למגר את היוהרה. אנחנו צריכים ליצור פה שינוי בנחישות ובאומץ. זה מה שאני אומרת לתלמידים שלי, זה מה שאני אומרת לבת שלי. אני חושבת שאם זה לא יגיע מההנהגה, ועכשיו זה מגיע מהעם, אני יודעת שיש לנו עם מדהים, אבל ההנהגה גם צריכה להיות פה נחושה, אמיצה וענווה. אם היה את כל אלו, התברכנו. אני חושבת שאם אתם תצליחו קצת להגיע גם בנחישות וענווה ותעוזה, גם אתם תעשו את השליחות שלכם, כמו שאני עושה את שליחות שלי בכל יום ויום, כשאני באה לבית ספר, על אף שאני עוברת עם כל המשפחה שלי את התופת הזאת, אני באה כי חשוב לי לחנך את התלמידים שלי, חשוב לי להראות להם דמות לחיקוי, חשוב לי להיות שם בשבילם. אני הייתי מצפה מההנהגה אותו דבר, להראות פה את הדמות לחיקוי. אי אפשר לצאת לפגרה. אי אפשר לחגוג יום העצמאות, אי אפשר. כמו שאני לא יצאתי לפגרה. לא, אני באה כל יום לעבודה. היום הייתי צריכה ככה לסדר ולהגיע, כי היה לי יותר חשוב בטבלת העדיפויות שלי. יעל? מה? גם פסח לא יהיה לנו. רק שנייה אחת, היא רוצה לדבר. בבקשה, יעל. אני יעל. עכשיו את מדברת גם כתלמידה, כי זה דיון בנושא חינוך. אני יעל, בת 16.5, תלמידת כיתה י"א. אני הגעתי לפה היום ממש בין כל הבגרויות וכל המתכונות שאני נמצאת בהן עכשיו, ואני לא מסוגלת. אני לא מסוגלת יותר להמשיך, אני לא מסוגלת יותר להגיע לכל המבחנים שלי, אני לא מסוגלת יותר להמשיך בחיים שלי, כשכולם, כולל כולם, מצפים שאנחנו נמשיך כרגיל, שכל המבחנים יהיו אותו דבר וכל הבגרויות יהיו אותו דבר. והפגיעה, אנשים אפילו לא קולטים כמה היא רחבה ובכמה מעגלים היא פוגעת. אני, חברים שלי, כל שאר המשפחה, כל כך הרבה אנשים שפשוט לא מצליחים לתפקד כרגיל. מדברים איתנו שאתם דור העתיד ואנחנו אמורים להיות אלו שיהיו העתיד הבא של מדינת ישראל. אני רוצה להיות עתיד של מדינה שאני גאה להיות חלק ממנה.
שהערכים שלה חשובים לי, שהערכים שלה משמעותיים ונלחמים למענם. ובראש ובראשונה, חירות. לבן דוד שלי לא מגיע לשבת כרגע במנהרה בעזה, חטוף ופצוע. ההבדל היחיד ביני לבינו כרגע, זה שהוא היה בזמן מסוים, במקום מסוים, ואני לא הייתי שם. אין שום הבדל אחר בינינו. זהו, החיים שלי כרגע לא אותו דבר, הם לא יחזרו להיות אותו דבר. והמחשבה שיש אנשים שיכולים לעשות משהו שיגרום למצב המזעזע הזה, שכל כך הרבה סובלים ממנו, להפסיק, ואף אחד לא עושה כלום, ברמה שתעשה שינוי אמיתי ותוביל לזה שבן דוד שלי ועוד 133 אנשים יהיו בבית, מזעזעת אותי ואני פשוט בעל. תודה. תודה. עוד מישר. שלום, אני אלון גת, אח של כרמל גת, שחטופה בעזה. רק המשפט הזה צריך לזעזע לכם את הכיסא. שיש חטופה בעזה. רק זה, לא חטופים, חטופה. בואו ניכנס לפרופורציות. גם אם זה היה אחד, היה צריך לקרות פה יותר. ולא קורה מספיק. יש 134 חטופים עכשיו, שעדיין בעזה אחרי חצי שנה. אנחנו צריכים לחשוב על זה כאילו זה היה אתמול, כי אין לנו חצי שנה נוספת. זה שעברה חצי שנה, זה לא אומר שתהיה עוד חצי שנה. הם לא ישרדו שם. הם לא ישרדו שם אולי עוד יום. מחר אני יכול לקבל טלפון שכרמל כבר לא איתנו. אני לא יודע מה קורה איתה עכשיו. אני גם נחטפתי. ביחד עם גפן, הבת שלנו, ועם ירדן, אשתי. אני נחטפתי והצלחתי לברוח שנייה לפני הגבול. עם גפן ועם ירדן, את ירדן תפסו. אני וגפן הצלחנו לברוח. ירדן חזרה אחרי 54 ימים בשבי. אחרי 54 ימים. תחשבו מה זה שעכשיו עברה חצי שנה, לא 54 ימים. חצי שנה שהם נרכבים שם. ואנחנו מדברים על חינוך. אז חינוך זה לדעת שזה לא ההיסטוריה, זה עכשיו קורה. עכשיו, זה לא להגיד, הם היו שם, הם שם. ועכשיו צריך, החינוך זה עכשיו לדאוג שהם עכשיו יוצאים משם. לדאוג שעכשיו אנחנו דואגים שהם יצאו משם ומחזירים אותם אלינו. לא יכול להיות שאנחנו, אם אתם בקואליציה ואתם בעד הדבר הזה, שזה עכשיו מתמסמס, אז משהו פה לא בסדר. אם אתם באופוזיציה נגד הדבר הזה ואתם לא מוכנים שזה יקרה, אז תפעלו. יותר חזק, כי זה לא קורה. משהו פה לא קורה, משהו פה לא עובד. מה יקרה מחר? מה ישתנה מחר, מחרתיים? הם עדיין לא פה. אנחנו צריכים לשנות משהו, צריכים לקבל יותר כלים בשביל להוציא אותם. וזה תלוי בכל אחד ואחד מאיתנו פה. מה אנחנו יכולים לעשות יותר עכשיו? על מי אנחנו יכולים להשפיע יותר? אתם משפיעים על החינוך, תשפיעו על האנשים שיוכלו ללחוץ יותר. בשביל להוציא את האנשים האלה, התמימים האלה, שנמצאים שם. זה עכשיו, היום, לא מחר. אתמול. תודה.